חגית, מה את עושה? אני מתכתבת עם המשפחות שלנו בוואטסאפ, לכל משפחה יש קבוצה, שחברים בה הצוות מגיאורגיה, והצוות שלנו פה מהארץ, ובקבוצה אנחנו מעדכנים, ושולחים את כל המידע לגבי ההיריון, ואחר כך אני ממשיכה להתכתב איתם גם אחרי, מקבלת תמונות, בדיוק קיבלתי ממשפחת אלבאס, תמונות מהברית, ואת יכולה לראות פה את התמונות מגיאורגיה, בואי תראי. פה זאת נציגה שלנו, כשמלווה את האבא, כשהוא קיבל את הדרכון בשגרירות, והם היו ממש לקראת החזרה לארץ, ופה את רואה במשרדים שלנו עם הצוות, זה הבייבי המאמם שלנו, וזאת נינה וליקה והאימא אושרה, כאילו זה פשוט משפחות שאנחנו שומרים איתם על קשר גם אחר כך. אנחנו והמשפחה מעודכנים בלייב על כל מה שקורה בגיאורגיה לאורך תהליך ההיריון, המשפחות מקבלות את זה אונליין, את התוצאות של הבדיקות, שואלות שאלות נוספות אם יש להם, ומקבלות את כל המענה שהן רק רוצות. תודה רבה, תמשיכי לעבוד. בכיף.